טוב, אז בוקר טוב לכולם וברוכים הבאים לשיעור על הבאגבד גיטה. אנחנו מדלגים ומתמרנים בין החגים, היה לנו פסח ולפני זה פורים, ועכשיו אנחנו בדרך לשבועות, ואנחנו בין החגים אנחנו עושים שיעורים והכל נחמד והכל טוב. עסקנו די הרבה למעשה, יש לומר, בפרק ה 13, אז אני רוצה לחזור רק על הסוף שלו בקצרה, ובעצם לומר שהסיום של הפרק ה-13 הוא כבר מוביל אותנו לפרק ה-14, שהוא הנושא שלנו היום, ובואו בקצרה נראה איך אנחנו עושים את המעבר הזה. אז עכשיו אתם אמורים לראות על המסך את הסיום של פרק 13, ויש פה דיון בטבע החומרי ועל מקומה של הישות החיה בתוך הטבע החומרי, איך הישות החיה נטועה בטבע החומרי, חובה את הגונות, הגונות זה הנושא שלנו עכשיו, ושהגונות הן בעצם מרכיבות את הפרקריטי. אז הנה כל הנושא הזה שדנו בו שוב ושוב, והסיכום של הפרק, אותו דרשנה, אותו חיזיון, שמראה את הקשר הזה בין השדה ויודעי השדה, במילים פשוטות, השדה ויודעי השדה, והנה, אלו אשר בין, אני פסוק אחרון, אלו אשר בעיני הידע רואים מה בין השדה ליודעי השדה, ויודעים את הדרך אשר בה ישוחררו הישויות מן הטבע, אלו יודעים את זאת, אל העליון ילכו. זה הסיכום של פרק 13, שכאמור דנו בו רבות, ועכשיו אני רוצה לעבור לפרק 14, להתקדם קצת, ולשם אנחנו... יש לי שאלה קצרה, כן, שאתה אומר, יודע השדה ואל העליון ילכו, אז יודע השדה והעליון זה אותו דבר, או שזה לא, רמות? לא, יודע השדה זה הנשמה, הג'יבה, הפרקריטי, הג'יבה, אטמן, ילך אל העליון. לא, לא, לא הפרמטמה, הפרמטמה לא הולך אל העליון. הפרמטמה כבר העליון. טוב, עכשיו אנחנו פותחים לנו את פרק 14, ולמעשה אנחנו פותחים כאן נושא חדש, שהוא נושא מאוד מאוד חשוב. הוא מאוד מאוד חשוב, ובדרך כלל הנושא של הגונות פחות ידוע, אנשים מכירים את החלקים היוגיים של הגיטה, ללא ספק מכירים את זה היטב, תורת הפעולה מפורסמת, קלמני, איבה, דיקל הסטי, מה הפלא שוק הדעת שנה, פעולה לא זיקה לפירותיה, זה רעיון מרכזי, אלוהותו של קרישנה, קרישנאיזם, מאוד ידוע בגיטה, רעיונות ודים מוכרים, דרמה מוכרים. בנושא של הגונות, אני לא שמעתי עליו הרבה פרשנויות, לא שמעתי עליו הרבה שיח, איכשהו תחושה שהפרקים האלה, ה-14, 17, 18, החלקים האלה פחות, לא יודעים מה לעשות איתם. עכשיו, אני גיליתי את הפרקים האלה, ראיתי וקפצתי למציאה כמוצא שלל גדול. אני חושב שהפרקים האלה, שלושת הפרקים האלה שעוסקים בגונות, שזה גם פרק 14, שאנחנו עוסקים בו עכשיו, לאחר מכן פרק 17 ופרק 18, החצי הראשון שלו, עד 18-42 בערך, הם מאוד מאוד חשובים. הם מאוד חשובים, והם בעצם מאפשרים להפוך את הגיטה לטקסט פילוסופי. הרי אחת הטענות שלי שאני מסתובב בעולם, הוא שהגיטה היא טקסט פילוסופי, יש לו בסיס פילוסופי, הוא עקבי. אולי רגע נדבר על זה בצורה יותר רחבה, קצת על חקר הגיטה, אני תכף נחזור לטקסט עצמו, והטענה הייתה לאורך הרבה שנים, טענה מקובלת, שהגיטה, היא טקסט אקלקטי, יש לו המון רעיונות, אבל הם לא מתחברים זה עם זה בצורה עקבית. זו טענה שנשמעה שוב ושוב בחוגים שונים באקדמיה,
שהגיטה היא נפלאה והיא עמוקה והיא נוגעת בנושאים עמוקים, ברוחנים, משני חיים, אבל היא טקסט דתי, לא טקסט פילוסופי, אין לה עמוד שדרה פילוסופי, היא לא עקבית, היא לא מסודרת מבחינה הזאת, הדברים לא מסתדרים. יש מי שאמר שהגיטה היא התשובה ההינדואית לבודיזם, כמו הבודיזם אתגר את הודו, והגיטה הביאה את התשובה ההינדואית לבודיזם, כלומר, הגיטה הביאה את הרעיונות שעומדים מול האתגר הבודיסטי. מה זה האתגר הבודיסטי? למשל, רוחניות אוניברסלית. הבודיזם הוא לא קסטאי, הוא מדבר על רוחניות אוניברסלית. כולם יכולים לחוות את הרוחניות הבודיסטית. אז מה אמרה הגיטה? הגיטה, גם לנו יש רוחניות אוניברסלית, ומה זה? פקטי, מסירות. זה התשובה שלנו לרוחניות אוניברסלית. הבודיזם מדבר על ידיעה, פרג'ניה, חוכמה, הבאגבד גיטה גם מדברת על זה, הבודיזם הוא יוגי, הבאגבד גיטה היא גם יוגית, וככה גם הבאגבד גיטה נתפסת כתשובה הינדואית לבודיזם. וכל מה שאני אומר, שאנשים ראו את הגיטה במשקפיים כאלה, אבל לא כטקסט פילוסופי, ואני, החידוש שלי, הטענה שלי, הדבר שהדגל שלי, שהגיטה היא טקסט פילוסופי, כלומר שיש לה מבנה מסודר מתחילתו ועד סופו, ואני אומר את זה במידה רבה בעזרת החלקים האלה הלגונות. זה בעצם מה שאני מנסה לומר, שהגיטה היא טקסט פילוסופי, והיא במידה רבה יכולת פילוסופית בגלל החלקים האלה הלגונות. אולי נקדיש לזמן נוסף, אני חושב לעצמי, אולי אחרי שנסיים לקרוא בגיטה את כל הגיטה, אם תרצו עוד קצת, אני יכול לדבר על העבודה שלי ולפרש את הגיטה, איך אני רואה אותה כסולה וכדומה, אבל אין נניח לשם. בכל מקרה, אנחנו עכשיו נכנסים לחלק שמדבר על אגונות. אנחנו עכשיו נשמע על אגונות, ובואו נקרא ונראה לאיפה זה לוקח אותנו. אם כך, האל המבורך אמר, אשוב ואקנה לך את הידיעה הנעלה מכל. החכמים כולם, ביודעם אותה, הם השיגו את השלמות העליונה. אדם אשר ימצא מחסה בידיעה הזאת, הוא יזכה בהוויה כשלי. כך אינו נולד בשעת בריאה, ואינו מוטרד בעת הכיליון. אז זה הפתיחה לפרק הזה, לנושא הזה, ונאמר פה שיש פה ידיעה חשובה, זה הידיעה של הגונות, שהיא משחררת. הברמן הגדול הוא רחם בעבורי, ובו אני נוטע את זרעי. כך מתאבות כל הישויות. בכל מיני הרחם, לובשות הישויות דמויות, הברמן הגדול, אשר הוא הטבע החומרי, הוא הרחם הגדול להן, ואני הוא האב נותן הזרע. אז זה רעיון מאוד מעניין, שהאל הוא האב נותן הזרע. אהם ביג'ה פרדה פיטה. אני פיטה, אני האבא. ביג'ה זרע, אהם ביג'ה פרדה פיטה. אני האב נותן הזרע. הפרקריטי הוא הרחם, ומי שמזריע זה האל. אז רעיון מעניין, לא? איפה אנחנו מכירים רעיון כזה? כאילו, כולנו אחים ואחיות, לפי התפיסה הזאת. האל כאב, אנחנו מכירים את הדימוי של האל כאב ביהדות, אבינו שבשמיים כמובן, ופה הרעיון שהאב, במובן הפיזי, נותן את הזרע, שזה אנחנו נולדים ממנו. אז פשוט להדגיש את הרעיון הזה, המעניין. אהרון, אתה רוצה להגיד משהו? אתה מרים שם את היד? אני רוצה לשאול, אני נשמע? נשמע, כן. אני רוצה לשאול, מהי המילה האל? אצלי, בטקסטים שונים באנגלית, כתוב ברמה, ואני שומע ממך ברמן, האם יש הבדל? אז רגע, סליחה, אני לא פתחתי את הסנסקריט, אבל בוא נסתכל עליה. בוא נסתכל, אני לא פתחתי אותה, אבל זה ייקח שנייה. אני אקרא בתוך הסנסקריט. אנחנו, כן, אז אני
מפסיק את השיתוף ופותח שיתוף נוסף על זה. כן, סלווה יוני שוקון תיה, מולו תיה סמבן תיה, תסם ברמה מהד יוניר, אהם ביג'ה פרדה פיתה, הנה כן, הנה הסנסקריט, הכל די ברור. סלווה יונישו, יוני זה מקור, רחם, מולטיה דמויות, סמבה ונטי, הן נולדות, מופיעות, ויש תסם, תסם שלהם, ברמה, ברמה, אברמן, הוא הרחם הגדול. אז סליחה, אם אני מבין נכון, אם אני מבין נכון, המונח הוא ברמן, המוחלט, בעצם המוחלט, או האל. תראה, אפשר לקרוא את זה כך וככה, הפסוק מסתיים המילים אהם ביג'ה פרדה פיתה, פיתה. אני האבא, אומר קרישנה, אני האבא נותן הזרע. עכשיו, מה זה הברמן פה? הוא אומר שהברמן הוא הרחם הגדול, מהת יוני. אני מבין את זה כפרקריטי, שהוא מתייחס פה לפרקריטי, אבל אפשר לפרש את זה, לא יודע. לא, גם אני מבין כך. אני חשבתי שיש כאן הבחנה בין ברמה, שהוא האל הבורא, לבין ברמן, שזו ההוויה כולה. אברהמה אל הבורא זה עם ארוכה בסוף, הוא כתוב קצת אחרת. לא חושב שיש פה את ברמה עם ארבעת הראשים, האל הבורא. לדעתי מדובר פה על ברמן, כמו שאהרון אומר, ויש פה את האמירה בסוף, אהם ביג'ה פרדה פיתה, אני האב נותן הזרע. מה, השאלה פה אם אברהמן הוא האב או קרישנה כאל פרסונלי הוא האב? אני קורא את זה. מה כתוב? השאלה היא מה כתוב. הנה, אתם רואים את המסך. כן, ענית על זה. כן, הנה זה. טוב, בסדר. בכל אופן, בואו נחזור למקום. אם אפשר גם באותו הקשר, מה ההבדל לא רק בין ברהמה לברהמן, אלא גם בין קרישנה לברהמה? הרי אם אחד אב והשני אם, אז זה לא אותו אל, אז זה גם יש הבדל ביניהם או אין? לדעתי אין פה אזכור של ברמה, האל בעל ארבעת הראשים, הוא לא מחובר אינה, הוא לא קשור אינה, וגם הוא נכתב בצורה שונה. יש פה את קרישנה שאומר שהוא האב נותן הזרע, ויש פה את הברמן. אני מבין את הברמן פה במשמעות של פרקריטי, של הטבע. ככה אני מבין את זה. אבל בקיצור, ככה אני מבין את זה, אני לא רואה פה את האל ברמה, אני רואה פה את האל, זה סנקיה תאיסטית מה שנקרא, יש פירושה, יש פרקריטי ויש את האל. אולי נאמר את זה, שהסנקיה יש לה גרסה אחת שהיא סנקיה אתאיסטית, יש בה את הדואליזם המפורסם בין הפירושה והפרקריטי, ויש סנקיה שהיא תאיסטית, כלומר רליגיוזית, ששם יש פירושה, פרקריטי ואת האל. ופה אני רואה סנקיה תאיסטית, כלומר, יש בה גם את האל שהוא מזריע את הפרקריטי, וככה נוצרות הישויות הפירושות. מישהו, זה אתם נתן לפני כמה ימים, מישהו נתן לי אישור לבאגבד גיטה, לאתר של הבאגבד גיטה, כולל פרשנויות גם של שנקרה, גם של רמנוג'ה, גם של מדווה. זה לא עלה פה, נכון? בפורום הזה. תנו לי שנייה להסתכל, אם אני אמצא את זה, זה היה משהו מאוד מעניין. אם אני אמצא את זה עכשיו, אז האל המזריע הוא פירושה, או שהוא באמת ישות שלישית בין פירושה לפרקריטי?
ישות שלישית, על זה נדבר. או, מצאתי את זה. בואו נראה לכם את הדבר הזה. מישהו, חבר, הפנה את תשומת לבי לפני ממש כמה זמן. תראו, זה אתר, אתם רואים את המסך? כן. זה אתר שנקרא בגבד מקף גיטה US. אתם יודעים מה? אני תשלח לנו את זה בוואטסאפ. בוואטסאפ, בדיוק בקבוצה. אני אשלח אותו. אני שלחתי. עכשיו, האתר הזה נותן את הפסוקים עם פרשנויות. שנייה, בואו נראה אם אני אצליח פה לפתוח. יכנסו כולם למיוט כי יש רעשי רקע. רגע, שנייה. זה, עכשיו אני פותח את גיטה 14-4, את הפסוק שאנחנו דנים בו, והנה, זה פרשנות של פרבופדה, של וישבנת צ'קבטי תקור, רמנוג'ה, שרידר סואמי, מדבצ'ריה, קיישב הקשמירי, שנקר אצ'ריה, אבינב גופטה, ואבינב גופטה. ממש מעניין, תראו. כל זה באתר אחד שמרכז את כולם. אז אנחנו לא נכנסנו לעומק הזה של לקרוא כל פסוק לפי כמה פרשנים, אבל בהחלט, בהחלט, בהחלט מעניין. טוב. אז אני יוצא בזה, כי אני רוצה להתקדם בטקסט, אבל הנה אני עברתי כבר את הקישור לאתר הזה, שבאמת, ממש לפני כמה ימים, הפנו תשומת ליבי, ואתר שמרכז פרשנויות של שורה שלמה של מורים, גם קיצורים, מימי הביניים ואילך, שנקרה, מדווה, רמנוג'ה, אבינב גופטה, יותר מאוחרים, וישבנת זה 118, פרבופדה זה 120 כמובן, כל זה באתר אחד שלא ממש נכנסתי אליו כי יש המון חומר, אבל זהו, טוב. איתמר, רציתי להעיר שהנושא הזה של הגונות, ככה אני ככה עכשיו די חושבת עליו, יכול להיות מקביל לנושא של הספירות, כי זה גם העזרה של אלוהים, זאת אומרת זה מתחיל ב... איכויות האלוהיות שרוצות להיטמע בעולם, זה גם, יש את צד הימין שהוא יותר הרג'אסי, וצד שמאל של הספירות שהוא יותר תמאסי, ויש את האמצע שזה יותר סטאבי, זאת המטרה. גם יש את הדינמיקה בין שלושת הצדדים, וזה גם קשור מצד אחד להתגלויות של האל, ומצד שני קשור לחלקים שבנפש, אני חושבת שזה ממש שווה להשקיע בהשוואה בין הסכמות האלה. תראו, השבוע היה לנו כנס בבר אילן, 30 שנות יחסי הודו-ישראל. כנס שאני בעצם ארגנתי אותו, ואני קראתי שם פייפר על סקירה של ספרו של אלן בריל, רבי על הגנגס. ספר מאוד מעמיק ומלומד, והוא עושה המון חיבורים בין היהדות להינדואיזם, אבל בנושא של הגונות הוא לא עושה חיבור, הוא מדבר על הגונות ולא רואה את המקבילה היהודית. אם תצליחי למצוא פה את המקבילה היהודית, הקבלית, אז בואי לכנס היהודי האסיאתי הבא, והנה הפייפר שלך לשם, ונסי שם לסלול את המסלול הזה. אני מאוד מאוד אשמח, מאוד אשמח, אם נצליח להגיע לחיבור, להגבלה, לא חיבור היסטורי, אלא מקבילה של הגונות בתוך היהדות, ואני מניח שבקבלה זה יהיה בקבלה ולא מקום אחר. זה ממש לדעתי תהיה פריצת דרך
בחקר הנושא היהודי הינדואי, אם נצליח להגיע לשם, אז אולי את תפרק את הדרך שם, עליזה. ראה את העניין כסגור, יבוצע. יאללה, תחכים להצעה. בסדר. אז אני חוזר לפרק. אז האם אפשר להגיד שהגונות אלה בעצם איכויות ארכיטיפליות שבאות לידי ביטוי בתוך החומר, והחומר מתארגן על פי האיכויות העקרונות הארכיטיפליים האלה של תחילה? באופן עקרוני כן, אבל השאלה אם החומר נפרד מהגונות או לא, כלומר האם הגונות הן החומר, או האם הגונות מאפיינות ומקטלגות את החומר. כלומר, זאת אומרת, החומר במצבו היולי כפרקריטי, הפוטנציאל של הגונות, איך הוא מתקיים בו, והאם הוא זקוק להזרעה של פורושה, די תומנפסט? השאלה מה זה חומר? אם היינו אריסטוטלים, היינו אומרים שיש סובסטנס, ויש לו קטגוריות. זה תבנית מחשבה אריסטוטלית בסיסית, שאנחנו כולנו חושבים בתוכה בצורה כזו או אחרת. יש סאבסטנס, מה זה סאבסטנס? עצם, יש עצם, ולעצם הזה יש כל מיני קטגוריות. זה אריסטו קלאסי. מה זה אומר? זה אומר יש תפוח, אז התפוח הוא ירוק, אז זה הקטגוריה של, של הצבע, והתפוח נמצא על העץ, אז זה המקום, והתפוח מתייחס למשהו אחר ככה, לא משנה, התפוח שיש לו כל מיני תכונות, ככה... האם יש תפוח בלי תכונות, זה מה שאתה אומר? לא, אני אומר שאנחנו חושבים בקטגוריות אריסטוטליות, שמנסות לתוקף למציאות החומרית, אבל אני חושב שהמחשבה פה היא הפוכה, יותר אפלטונית, יותר גבוהה, שאומרת שהעצם בסופו של דבר זה הישות, הג'יבה, אטמן, זה הדבר האמיתי, העצם האמיתי, והטבע החומרי הוא מתארגן מסביבו. זה, אגב, זה סנקיה קלאסית, הטבע החומרי בעצם רדום, הפרקריטי רדומה, במצב שנקרא פרדהנה, והפורושה מפיחה בחיים, ומהירה את הגונות לחיים. וזה בעצם התיאור של הסנקיה. עכשיו, האם אפשר לתאר את הטבע החומרי בנפרד מהפורושה? אני לא יודע. כלומר, האם הגונות זה משהו או ישות או מאפיין, במילים פשוטות? האם הגונות מתארות את הטבע החומרי או שהן הטבע החומרי? אין לי תשובה ברורה לזה. יכול להיות שאפילו השאלה עצמה היא שאלה בעייתית. אבל אין לי תשובה ברורה אם הגונות האלה הם אופנים של הטבע, או האם הן הטבע עצמו. האם הטבע מורכב משלוש גונות, או מאופיין משלוש גונות? בואו נשאיר את זה בלי תשובה, אולי בהמשך יותר תובנות, אבל גם יכול שלא יהיה, אנחנו נראה. בכל מקרה, הנה שלוש גונות, צלילות, לאיתות ואחירות, סטווה, טוב, טובות, צלילות, לאיתות, רג'ס, אחירות, בערות, תמאס, הן שלוש הגונות המתהוות בטבע. הן מתנות את הישות החיה הנצחית השוכנת בגוף ארג'ונה. מהן הצלילות, אשר ביותה תאורה וללא רבב, היא מהירה ומתהרת, קובלת היא בדרך שהתקשרות לאושר ולידיעה ארג'ונה. אז בואו נעצור פה. השלוש גונות האלה מתנות את הישות החיה הנצחית השוכנת בגוף. אני חושב שנתתי כבר את הדוגמה של קורי הקביש, שזה פעם, פעמיים, שלוש, לא יודע, של הזבוב שנכנס לתוך קורי הקביש ומתחיל להרטיט את קורי הקביש, אז הנה הפורושה נכנס לתוך הפרקריטי, ומעורר את הפרקריטי, מאיר את הפרקריטי, ומפיח בפרקריטי חיים. עכשיו, שימו לב לדבר הבא, הצלילות היא תאורה ללא רבב, היא מהירה ומתהרת, אוקיי? וקובלת בדרך של התקשרות לאושר ולידיעה. כבר בתחילת הדיון, אנחנו מקבלים פה תיארה מעניינת,
סטווה קובלת. שזה מעניין. אתם רואים כבר נקודות לבת שהגונות קובלות. יש פה איזשהו סוג של שאלת משנה, שאלה חבויה, סאבטקסט, ששואל איך, איך למעשה הצלילות קובלת. בואו נצטרך לפתוח פה את הסאבטקסט. הצלילות היא תאורה ללא רבב, היא מהירה ומתהרת. ואז שואל השואל, אז מה רבה? מה רבה הצלילות? הנה, הכל טוב, היא תאורה ללא רבב, מהירה, מתהרת, מה עוד ביקשנו? היא מצוינת. מה רבה? למה הגונות קובלות? ואז באה התשובה, היא קובלת את הישות החיה לסמסרה. היא לא נותנת לישות החיה להשתחרר. הטובות, הצלילות. איך? בדרך של התקשרות לאושר ולידיעה. זה מאוד מעניין. תחשבו על זה. יש אנשים שהם מאוד מאוד סטווים. טובים, מלומדים, תרבותיים, פילנטרופים, עושים טוב לאחרים, עושים דברים טובים, לא אנשים רעים, אנשים טובים. יש אנשים שיש להם סטווה חזקה. אז מה רע? מה שרע, אומר הטקסט, שאנשים האלה כל כך טוב להם, הם כך שקועים בטובות שלהם, שהם לא רוצים להשתחרר מהסמסרה. זה בעצם הביקורת. הם עושים דברים טובים, והם אנשים תרבותיים, והם מלומדים, ובאמת הם סטווים בצורה עמוקה, והם מסופקים. אבל הבעיה מהזווית של השחרור, שטוב להם, הם לא רוצים להשתחרר. כלומר, הצילות קובלת בדרך שהתקשרות לאושר ולידיעה, אדם מאושר ושמח ומלומד ועושה טוב לאחרים, תורם, פילנטרופ, פילנטרופית, באמת, הכל טוב, ומרגישים טוב ולא רוצים להשתחרר מהסמסרה. זה הביקורת שמופנית פה כלפי הסטווה. שבע, דעה לאיתות נקראת בתאוות, נובעת מהתקשרות לתשוקות, וקובלת את הישות האותה גוף בדרך שהתקשרות לפעילות ארג'ונה. אז זה הרג'אס, הרג'אס מלאה בתאוות, תשוקות, התקשרות לתשוקות. אני אשאל אתכם שאלה רטורית, שאלה רטורית, לא צריכים לענות. יש לכם, יש לי, לכולנו יש כל מיני תשוקות. האם היינו מוכנים לוותר על התשוקות? שלא היינו תשוקות, או כל מיני תשוקות. לא צריך לענות. שאלה רטורית. אבל האם אני קשור לתשוקות שלי? זאת אומרת, לא רק שיש לי תשוקות, האם אני קשור אליהם, אם הם חלק מההוויה שלי, מהקיום שלי, אני מהזהות שלי, אני רוצה אותם, או שאני מוכן לוותר ולהיות מחר נשכם בלי תשוקות. תשובה כנה על עצמי, קצת מפחיד אותי. אני אפחד להגיד כן. אם השם מישהו היה אומר לי, אתה מוכן לוותר על התשוקות? הייתי חושב, אומר, רגע, אני צריך לחשוב על זה. כאילו, זה הדבר שאני חותר עליו, ואני אומר שהיה לי קשה לוותר על התשוקות, ואיך זו מחזיקות אותי, מפעילות אותי, אבל אוקיי, זה כבר נושא של התבוננות אישית. בכל מקרה, זה... איתמר, אפשר להגיד לך משהו? כן, בבקשה. קצת לרקח את מה שאמרת, שאותו חלק שבך, שלא בטוח שהוא רוצה לוותר על התשוקות, הוא כבר איזושהי איכות שגם יכולה לעזור לנו, בני התמותה שלא בפנתיאון, להיות במסע ולא להגיד שחור לבן או שוויתרתי או שלא ויתרתי. אז התשוקות של החלק הזה הוא בעצם מה ששופך את הבגבד גיטה לרלוונטית. אני מסכים איתך, זה אמירה עמוקה, אני מסכים איתך שיש פה התמרה של הרעיון הזה, שימוש בתשוקות, לדחוף אותנו קדימה, התבוננות חיצונית על עצמי כמי שנטוע בתוך הגונות, ואיך אני מפעיל את עצמי לכיוון של השחרור, דרך קרמה יוגה, אני מסכים איתך, זה בהחלט נכון. בכל מקרה... אבל, גונה, יש רק קשה, באופן קוני, בוא נאמר, מבחינתי, תהיה מסוימת, אם העולם כולו יהפך להיות חסר תשוקות, בוא נאמר שגם לא תהיה שום פעילות בעולם הזה.
במובן מסוים. לנבריטי, נבריטי, מה שכולם השתחררו. מה אכפת לנו, אנחנו אחראים על קיום העולם? לא משנה, אני מדבר על הרעיון עצמו, אם תחשוב שכל העולם יהפוך להיות חסר תשוקות, לא תהיה שום התפתחות, שלא תהיה שום תזוזה בסופו של דבר. לא אחריות שלי. קודם כל, אני, זהו, אני אומר, מזווית הראייה היוגית זה לא מטריד אף אחד, א', שכולם ישתחררו זה טוב, א', מזווית ראייה אקולוגית זה בטח לא מפריע, נגיד כדור הארץ יפסיק להתפתח לכמה אלפי או עשרות אלפי שנים, יעשה לו רק טוב, יפסיק להירגע, היערות יצמחו מחדש, האוויר יהיה טהור. לא יודע אם זה מפריע למישהו, אבל אוקיי, כן. איתמר, יש, בתחילת, ממש בתחילת הפרק, לא רמז, אפילו הוא משתמש במילים ברורות, הידיעה הנעלה והשלימות העליונה, וזאת ההוויה, ומי שמגיע לזה, מגיע להוויה כשלי, אז יש הוויה מסוימת שהיא שונה מההוויה שלנו שאנחנו רגילים אליה, נכון. וקשורים אליה דרך הגונות. אז זה לא כאילו משהו נעצר או לא. יש איזו שאיפה שהיא שונה, אני לא יודע עדיין מה זה, אבל יש דיבור, הוא מדבר על זה. מסכים לחלוטין, נכון, תודה להערה הזאת. בכל מקרה, אז אנחנו מדברים פה על הרג'אס. אני רוצה להגיד משהו על הרג'אס. הרג'אס, יש לו המון דברים נהדרים. אני אומר שוב, אני צריך לראות את זה פה, לא רק באיזה ביקורת על הרג'אס, אלא הרג'אס, הפעילות של הרג'אס היא דוחפת החברה האנושית קדימה, דוחפת מדע, דוחפת תרבות, דוחפת עשייה, מפעלים אנושיים חשובים. ברג'אס יש את ההיבט הזה של עשייה, הוא בהחלט חיובי, גם לדעתי דרך בעיניים של הגיטה, אבל החולשה שלו זה ההתקשרות לתאבות, לתשוקות, והכבל הזה לישות, אותה הגוף, בדרך שהתקשרות לפעילות. זה החולשה של הרג'ס. אולי אני אסיים את זה. מה המילה בסנסקריט לכובלת? דרך כלל זה בנדנה, זה בנדה. בנדנה, כמו בנדה. כן, כן, היא בנדה. וגם להוויה, מה הסנסקריט רציתי לדעת? הוויה. אני, אם אתם רוצים לפתח לסנסקריט, תנו לי לסיים את הקטע הזה, ואז נפתח את זה לדיון. עכשיו, השלישית זה החירות, הבערות, היא יציר החשיכה ואין ידיעה, היא האשליה של כל הישויות, אותות הגוף, בקובלתן, ברשלנות, בעצלות ובשינה. הנה, אתם רואים רשלנות, עצלות ושינה. זה הסיכום של זה השלישי, ועכשיו הסיכום נאמר כי הצלילות קושרת אדם לאושר, הלהיטות קושרת אדם לפעילות, והבערות, החירות, מחסה כל ידע, קושרת אדם לרשנות או לטירוף. אז הנה שלוש הגונות, זה האקספוזיציה, זו ההצגה הבסיסית הראשונית של הנושא הזה. כל גונה יש את המאפיינים שלה, הראשונה, אור, טוב, טוהר, אבל קושרת בהתקשרות לאושר ולידיעה, ולכן גונה זה גם כבל, להיטות, עשייה, תאוות, תשוקות וקושרת דרך התקשרות לפעילות, והבערות או החירות היא כובלת לרשלנות, עצלנות וגם טירוף. אז זהו, אז רון, רציתי להגיד משהו ועכשיו נשמח. כן, כמה דברים. ראשית... כן, רציתי להגיד משהו. רון, אולי רון תגיד קודם, אחר כך נמשיך, נלך שלב אחרי שלב. רון, בבקשה. כן, רציתי להגיד שהתשוקות אמורות להתחלף לתשוקות רוחניות, וגם יש את המקבילה של סאצ'ית אננדה לשלושת הגונות, שזה לא שאנחנו מפסיקים לחיות לפי, כלומר, הנשמה יש לה גם אינדיבידואל וגם תשוקות וגם תפקידים וגם עשייה, פשוט רוחנית, בטעם גבוה יותר, בעולם הרוחני. מסכים, אבל אומר שפה הפרק הזה הוא בעצם ממשיך את פרק 13, והוא עכשיו נכנס יותר לעומק לנושא הגונות. אני מסכים למה שאתה אומר, ואני מסכים שהכיוון הוא שחרור, והתובנה בהמשך תהיה טיהור התשוקות, מה שציפי אמרה קודם,
והפעלתם לכיוון השחרור, כל זה יגיע בהמשך. אבל ברגע זה, הטקסט נכנס יותר לעומק לנושא הגונות. הוא אומר, מה זה הגונות האלה? הנה, סוף כל סוף דיברנו על, דיברנו על השדה, על ועכשיו נכנסים לשדה. דיברנו פרק 13 הרבה על השדה, כן, ועכשיו נכנסים לעומק. גבתי לעניין של התשוקות, של אנחנו לא רוצים להפסיק את התשוקות, כי זה איזושהי הרגשה של להפסיק לחיות, וזה לא, כלומר, זה להמיר את התשוקות לתשוקות רוחניות, כמה שאני... אני מסכים איתך, ובסופו של דבר אני גם מתען, לא פה שהאטמן הוא פרסונה או אישיות ובעל תשוקות רוחניות, ואני מסכים איתך. אבל פה בקטע הזה אנחנו עכשיו עוסקים בטבע, עוסקים בגונות, בפרקריטי, וזה עכשיו נושא הדיון, ואגב הנושא הזה הוא רוחני בפני עצמו, קראנו את זה קודם, שהאל אומר שגם הידיעה הזאת היא משחררת, עצם הלימוד של הגונות. אהרון, רוצה להגיד משהו? רציתי, אבל אני חוזר בי, הדברים נאמרו, אני רק רוצה להעיר מתוך לימוד די אינטנסיבי של הפרקים הללו, החלק השלישי של הגיטה, 13 עד 18, שאני מציע לכולנו להשעות מעט את הציפייה שלנו להבין, מפני שהפרקים הללו עוסקים המון בגיטה, בגונות, והדברים מתבהרים. תודה, מקווה שאנחנו נזכה לסטווה, ואז דברים יהיו לנו בהירים ויפים. עוד דבר אחד ביחס לפסוק שזה פסוק שש, שסטווה קושרת באמצעות הצמדות או תשוקה לאושר. ולמרות האמור, הגיטה בפירוש ממליצה לפתח ולטפח דווקא סטווה כדרך לחירות. בהחלט, בהחלט. אנחנו בהחלט שם, להבין את הגונות, להבין איך הן פועלות, להבין איך אנחנו ממוקמים מתוך הגונות, ואיך אנחנו משתמשים בהן לנתיב השחרור. לפני כמה שנים, 10 שנים בערך, ארגנתי למעשה מושב במסגרת כנס אמריקאי לחקר הדתות, והמושב הזה עסק בבאגבד גיטה ובמחשבה הסינית. ואני עשיתי חיבור בין הגונות לבין חלקים במחשבה הדאויסטית, הסינית. והייתה שם במושב הזה המגיבה, הרספונדנט, פרופסור לורי פאטון, שהיא ידועה מאוד בחקר הגיטה, גם פרסמה מהדורה משלה של באגבד גיטה, והיא אמרה, מה שאתה קורא, זה נשמע לי דווקא די חדשני, יוצא דופן, אני בדרך כלל מכירה את הגונות מתוך עיניים של הדואליזם, סטווה טובה ורג'ס רעה, ורג'ס ותמאס רעות, ואתה מציג אותה בצורה טבעית ויותר מאוזנת, ונגיע את זה בהמשך, ואז אמרתי לה, כן, אני קורא את הגיטה לאור המחשבה הסינית שהיא יותר טבעית, אז היא אמרה לי, מה החידוש? אמרתי לה שאת אולי מכירה את הגיטה לאור המחשבה המערבית והנאו-אינדואיזם שמדגישים דואליזם מסוים בין הספר שהיא טובה והרג'ס והתמה שהן רעות, אבל אפשר לקרוא את זה בצורה יותר סינית, יותר מאוזנת. כלומר, שלכולם יש תפקיד בקיום, אולי זה הנקודה שאני רוצה להגיע לה. טוב, בסדר, לא משנה. בואו נמשיך את הלאה, בואו נסתבר שם בשיח הזה. אבל מה שכן, כן. אז הנה עכשיו אנחנו נשמע עוד קצת. הצלילות תשלוט בגוברה על הלהיטות ועל האחירות. הלהיטות בגוברה על הצלילות ועל האחירות, והאחירות בגוברה על הצלילות ולהיטות. אז זה גם פסוק מעניין, הפסוק הזה מראה כמה דברים. דבר ראשון, הוא מראה שיש בין הגונות תמיד מאבק. הן לא יציבות. יש בין מאבק, וזה בעצם תשובה מסוימת לביקורת על הסטווה ששמענו קודם. אומר אדם, אני סטווי, אני טוב, אני מלומד, אני תרבותי, אני פילנטרופ, אני עושה דברים טובים, מה רע?
ומה שראה הוא שהגונות נאבקות, ואם אפילו היום האדם הזה הוא סטווי, מחר הוא או היא יימשכו למטה אל תוך הרג'ס והתאמס. כלומר, אי אפשר, יש ביניהם מאבק וחוסר יציבות מתמידים. אין להם מצב סטטי. יש ביניהם מאבק ומתחלפות כל הזמן. זה א'. הדבר השני, שאין למעשה מצב קיום טהור של אחת הגונות. זה לא יכול להתקיים. צריך להבין את זה. הגונות, המאבק ביניהם הוא חלק מהטבע שלהם. בואו נחשב למשל על אדם שיהיה סטווי לחלוטין, בצורה קיצונית. האדם הזה יהיה כך מרוצה, אז הוא לא יאכל. לא תהיה לו תשוקת רעב, נכון? תשוקת הרעב היא סוג של גירוי מטריד. אנחנו רעבים, ואז הולכים ואוכלים, ואז אנחנו מסביעים את הרעב. אבל נאמר שאדם כזה שיהיה סטווי לחלוטין, בלי רג'ס, בלי תאמס, הבן אדם לא יאכל, יהיה מרוצה, יהיה מאושר, יהיה שמח, לא יאכל. התשוקה של האורי, של הרעב, לא תעלה. בואו נחשוב על אדם שהוא רג'סי לחלוטין, האדם הזה יהיה חסר מעצורים, לא יוכל להתנהל בתוך העולם, נגיד אדם רג'סי כזה, רעב, הולך לחנות, לוקח את העוגה ואוכל. לא משלם. שימו לב פה לדקות הזאת, אני רוצה את העוגה, ואז אני מבין שאני צריך לשלם, משהו שאני לא רוצה לעשות בערך כך, אבל אני עושה את זה, אני עוצר, אני משלם, שואל כמה זה עולה, אני משלם, ואז אני לוקח את העוגה. יש פה איזה סטווה, אני מרסן את עצמי, אני מנסה להבין את הסיטואציה, אני משלם, ואז אני אוכל. אבל אם הייתי, אני נגיד, בגוף ראשון, בלעיתות טהורה, לעיתות בלבד, לא היה מה שיעצור אותי, לא היה מה שירסן אותי, מה שידבר על התבונה, הייתי מנסה להגשים את התשוקות בצורה ישירה, בלי מעצורים, בלי מסננים. אז הנה דוגמאות איך משהו פשוט כזה דורש גם איזון מסוים בין הגונות, וכמובן שאם מישהו באחירות, בבערות מלאה, הוא פשוט ישקע ולא יוכל להתרומם משום צורה באופן. טוב, אז זה בא לומר שהגונות הן מתחלפות ביניהן, נאבקות ביניהן, והן לא במצב של גונה אחת בלבד, תמיד יש את הגונות עצמם בהרכבים שונים. וזה, אני שוב חוזר, זה הביקורת גם על הגונה הראשונה, הסטווה, שגם אדם שבסטווה בסופו של דבר ייפול לרג'ס ולטאמס. אוקיי. נאמר כי כאשר כל שערי הגוף מוארים בידע, גוברת הצלילות. זה משהו מאוד יוגי, שהיוגה מאוד מודעת לתשעת השערים של הגוף. אנחנו מכירים את תשעת השערים, שתי עיניים, שתי אוזניים, שני נחיריים, נכון, זה שש ושבע, מין והפרשה, תשעה שערים, וכל השערים האלה מוארים בידע, נשמרים, מודעים עליהם, עם מה שאוכלים ומה שרואים, מה ששומעים וכדומה. אז ההגנה על השערים האלה באופן סטווי, בידע זה סטווי. אורג'ונה, בגבור הלעיתות יעלו החמדנות, המרצת הפעילות, יוזמה, מאמץ, אי שקט ותשוקות, אין רסן להם. זה הרג'ס. ובגבור האחירות יחזקו הרפל, העצלות, ההזנחה, הטירוף והאשליה. יש כל מיני מצבים שאנשים פועלים בבערות, וקשה להבין איזה שטויות שהם עושים. עושים שטויות על שטויות, ופשוט רואים שהבן אדם בתמאס, באחירות, הוא, היא עושים הרס עצמי, מעשנים סמים, הורסים את עצמם, משתכרים, דופקים את עצמם, כל מיני דברים שיש בהם היבטים של הרס עצמי, וזה חלק מהגונה הזאת של התמאס, של האחירות, של הבערות. אוקיי. הנשמה אותה גוף, בבוקשה במוות, והיא בשלטון הצלילות, היא תגיע לתואר כוכבים של היודעים את הידיעה העליונה. כלומר, שמתים בסטווה, עולים לכוכבים יותר גבוהים. בבוקשה במוות, ובשלטון הלעיתות, היא תשוב ותיוולד בקרב אלו הקשורי לפעילות, קרמים, אך בהגיע המוות, והיא בבערות,
היא תיוולד בקרב החיות מאשר אין בהן בינה. אז הנה הגונות והחיים באים. אם אדם בסטווה, אז בזמן המוות עולה למעלה, אדם ברג'אס נשאר, ואדם בתמאס יורד לגוף של חיה. 16. פעולה המפועלת כראוי, פירותיה ללא רבב ובטבע הצלילות. זה חיבור שאני מאוד אוהב. פעולה המפועלת בלהיטות, פירותיה סבל, פעולה המפועלת בטבע החירות, מניבה אפיק פרי באוש, בערות וסיכלות. אז זה ממש משהו שאני לקחת את זה איתי לחיים, אפשר לראות, עושים את הדבר הנכון, יש איזו הערה, איזה זיכוך התודעה, על דבר שנעשה בצורה נכונה, בצורה דרמית, יש איזו הערה בסופה. פעולה שעושים אותה בלהיטות, היא מסתיימת בסבל, היא לא נגמרת טוב. ופעולה שנעשית בבערות, מביאה פרי באוש, בערות וסיכלות. אז ממש אפשר להסתכל ככה לעולם, לראות איך אנשים פועלים, איך הפעולות מתבצעות, מה התוצאות של הפעולות, האם זה צלילות, או שהתוצאות האלה נגמרות בסבל, או בבערות. סיפרתי לכם על המצגת שראיתי, רצתי באינטרנט איזה מצגת, משהו תמאסי כבד, איזשהו סירה שמנסים להרים אותה עם מנוף, זה מצחיק, זה רץ באינטרנט, ובא המנוף ונסה להרים אותה, והמנוף לא מספיק מבוסס, והמנוף מתהפך לתוך המים עם הסירה, אז מביאים מנוף יותר גדול, והמנוף היותר גדול מנסה לשלוף את המנוף היותר קטן, וגם שם המנוף לא מספיק כבד, וגם הוא מתהפך לתוך המים. זה פעם שלישית. זה מצגת שרצה באינטרנט, לא משנה. אז אני אומר, זה תמאס. רואים פשוט תמאס. אנשים לא חושבים, לא מבינים, לא רואים מה קורה מסביבם, ממשיכים תקועים מתוך איזשהו נתיב, תכף נראה למה, כי הגונות הן קושרות, ופועלים מתוך תמאס, דוגמה. כן, אז זה הפעולה שמפועלת כראוי, ושלא כראוי. עכשיו, מצטילות תצמח ידיעה, מליטות חמדנות בלבד, פעולה אשר טבעה הוא החירות, נובתה בערות, רשתנות ואשליה. ושוב אותו ניתוח, אלו שבצטילות עולים מעלה, אלה שבלהיטות הם באמצע, ואלה שבאחירות יורדים מטה. והסיכום, הסיכום, הנה הסיכום של הקטע הזה, הנה חזרנו למקום של ההערה, זה המקום שאנחנו יותר אוהבים אותו, יותר אוהבים, החוזה, הרואה ראור כי אין פועל לבד מן הגונות, והיודע את הנשגב מן הגונות, יזכה בטבע כשלי. בעלות, בהתעלות הישות הכבולה בגוף על שלוש הגונות האלה, אשר מכוננות מן הגוף, תשתחרר מצוקות הלידה, הזקנה והמוות, ותזכה בנצח. אז מה בעצם המסקנה של כל אלה? המסקנה היא דרשנה, המסקנה היא ראייה. האימפרטיב שהטקסט אומר לנו, אומר, אתם תפקחו את עיניכם ותראו. לא אומר לשנות, לא אומר להיאבק, לא אומר תהיו בסטווה, אל תהיו ברג'ס ותמאס, לא, הוא לא אומר את זה. הוא לא נותן לו הנחיות, הוא אומר, תראו. זה למעשה השיעור פה, להסתכל, להתבונן, לראות, לדעת את הגונות ואת הנשגב מהגונות, וזה עצמו הידע המשחרר. ופה אנחנו בעצם חוזרים לרעיונות של הפרק הקודם, פרק 13. השדה ויודע השדה, אנחנו עכשיו קיבלנו פה הצצה או הרחבה של הרעיון של מה זה השדה, וההנחיה, ההוראה היא להסתכל, להתבונן, לראות.
וככה להשתחרר ממצוקות הלידה, התקנה והמוות. איתמר, אפשר לשאול משהו? כן, כמובן. אני לא מבינה כל כך מה ההבדל בין הסטווה לבין ההצעה האחרונה, כי כל ההתבוננות הזאת היא נראית לי חלק מהסטווה, לא? כן. מה התוספת של המימד הרביעי הזה, החדש? להסתכל גם על הסטווה בצורה ביקורתית. זה מעבר לעמדה ההומניסטית. הסטווה היא עדיין הומניסטית. אני סטווי, אני אדם טוב, שומע מוזיקה, קורא ספרות, עושה טוב לעולם, אבל עדיין בתוך העולם. ופה הראייה, המקום הרביעי הזה, הוא מקום שמסתכל גם על הסטווה מבחוץ. בעיני השחרור, הוא מסתכל גם על הסטווה בצורה ביקורתית. לא מתוך הסטווה, אלא על הסטווה. זה מקום מואר, מקום מתבונן, מקום חוץ עולמי. מקום שאומר, אני גם לא שייך לסטווה, אני אטמה, אני נשמה, אני מעבר לסטווה גם. גם הסטווה זה אחת הגונות שלי, זה לא אני. זה עמדה אחרת. הסטווה גם אמורה, היא מביאה עושר, שלמדתי בודיזם, אז דיברו על העושר הגדול שבלתת בקומפשן, וההתמכרות לעושר הזה גם קובלת. נכון, כן. הסטווה יש בה עושר. יש בה עושר, כן, אנשים עושים מאושרים. זה טוב. אפשר? גם משהו? כן, משקר נור. רציתי לשאול, אז לגבי העניין, בגדול אני מבינה את זה והכל מעולה, אבל אני קצת לא מסתדר לי העניין של, שכאילו אדם שנפטר, ואם הוא סטווי הוא הולך לפה, אם הוא רג'סי הוא הולך לפה, כאילו, הרי אנחנו לא באמת מושפעים, זאת אומרת, בן אדם הוא, גם כשהוא הולך לעולמו, הוא גם זה וגם זה וגם זה, הוא גם רג'סי, הוא גם תמסי, הוא גם סטווי, הוא לא ממש דבר אחד, אנחנו כל הזמן הרי מושפעים, זה לא כאילו איזשהו דגל שמחזיקים, ועם זה הולכים, יוצאים מהעולם הזה, ואז מתגלגלים הלאה לפי זה. זאת השאלה. אוקיי, אני רואה את הגונות האלה כסוג של נתיבים יקומיים, כמו כבישים, אוטוסטרדות. אני גר באמירים, נגיד אני עולה על כביש 90, כביש 90, ואני מתחיל לנסוע עליו דרומה. הוא לוקח אותי לאילת, למרות שאני עדיין עולה עליו בצפון, אבל הוא מוביל אותי לאילת, זה המקום שאליו הוא מוביל אותי. אני נמצא בתוך גונה מסוימת, אני עכשיו נוסע, אני עכשיו מתקיים בשבילי הקיום, אני חי בתוך סוג של כביש, של אוטוסטרדה שבנויה מגונות מסוימות, זה התמהיל האישי שלי, כל אחד והתמהיל האישי שלה או שלו, אני בתוך התמהיל שלי, יש לי כך וכך סטווה, כך וכך רג'ס, כך וכך תמאס, והתמהיל הזה מוביל אותי לחיים הבאים. כמו שכביש 90 מוביל אותי בסופו של דבר לאילת, גם שאני נמצא עדיין בעמק החולה, ממשל ניסוע, אני מגיע בסוף לאילת, ככה הגונות שלי מביאות אותי לחיים הבאים בהתאם לתמהיל שלהם. אני... התמהיל זה מילת המפתח, מה שדומיננטי. כן. אני, שוב אני אומר, אני חוזר לדוגמה של הכביש, אני עולה על כביש 6 בבאר שבע, והוא מוביל אותי, עד איפה הוא נוסע? עד לריאד, בקיצור. לוקח אותי לדלית אל כרמל. אותו כביש, גם שכבר בבאר שבע עליתי, לשם הוא מוביל אותי. וככה אני נוסע לי בתוך שבילי היקום. אני נמצא בתמהיל מסוים של הגונות שקובלות אותי, אני לא יכול לצאת מהם אגב, אני לא יכול לצאת, אני קבול, אני לא יכול, זה כביש בלי מחלפים, אולי מחלפים קטנים, אני לא יכול ממש לשנות את הגונות, אפילו שאני רואה אותם, אני רואה את התמהיל שלי, אני לא יכול לשנות אותו, זה פרק 3,
סדרי שם, שיש את הסבסייה, פעולה קריטרית, ינבר נפי, כלומר, אדם מלומד, יודע מה הפרקריטי שלו, הגונות שלו, פרקריטי מיינתי בוט אני, נגרהם, קים קריש, נגרה, קים קרישתי, כל אחד פועל לפי הטבע, מה יכול המאבק הזה להועיל. אז יש לי טבע מסוים, והוא מוביל אותי בנתיב הזה, בכביש הזה, בכביש 6 או כביש 90, או לא משנה מה הדוגמה, ואל עבר חיים באים מסוימים. אז אני כבול בתוך התמהיל שלי שמחזיק אותי דרך הקיום. אבל יש צמתים קטנים, אנחנו, כלומר, כן יכולים לשנות את הטעמים שלנו לכיוון יותר של גונות בטובות, כאילו יותר טובות, יותר לאיתות, יותר בערות. יש לנו, זה הקרמה בעצם, עד שיוצאים לקרמה יוגה ולרוחני, אז הקרמה, אנחנו כן יכולים להחליט ללכת יותר לטובות. לא שזה מה שמשחרר, אבל זה... אני מסכים איתך, אני מסכים איתך רון, אבל השינוי הזה הוא שינוי הדרגתי, זה לא התפיסה המערבית שאדם חופשי לחלוטין לכונן את גורלו. זה לא עמנואל קאנט שאומר שאדם הוא מכונן בממלכת תכליות. אני עומד מול העולם ואני מחליט ובוחר את הבחירות שלי. יכולים לחזק טעמים, לא ממש להחליט שזה מהיום. התפיסה היא שהכבל הרבה יותר עמוק, אני כבול בתוך הגונות, אבל למרות זאת, אני מקבל פה הנחיות שמאפשרות לי בהדרגה לשנות כיוון, ולצאת מהם. זה כל הרעיון של הגיטה, שיש פה אפשרות לשחרור. אבל חלק מהשחרור שאני מבין את הדרך שבה אני כבול. אני לא יכול לעשות סיבוב של 180 מעלות, או 90 מעלות, לא יודע מה הדוגמה, ולשנות כיוון, אבל אני כן יכול לעשות שינוי הדרגתי שיביא אותי לשחרור. למשל, אם אני אצליח, בזמן שאני נוסע באוטוסטרדה, כלומר שקוע בהתנייה של הגונות, להסתכל עליהם, להתבונן עליהם, זה כבר צעד גדול קדימה. אני ממשיך להיות מותנה בגונות, יש לי שלושת הגונות שלי והן מתנות אותי, אבל אם אני מסוגל תוך כדי להתבונן בהם, להבין אותם, לראות איך הן פועלות, להיות מודע להם, זה כבר צעד גדול קדימה, ועל זה מדובר פה. מדובר שמי שמצליח להבין איך הגונות פועלות, אותו אדם זוכה בשחרור. זאת אומרת, עצם הידיעה פה היא ידיעה שהיא משחררת. כן, אני התכוונתי למשהו אחר קצת. יש את השחרור מהגונות באופן כללי, זה שחרור לטרנסדנטלי, לרוחני, וכתוב שאפשר להשתחרר מכל מצב, כאילו, דרך ההתפוננות בזה. אבל גם יש בתוך הגונות עצמם, יש לנו איזשהו... יש לנו צמתים שאנחנו יכולים להגיד, אוקיי, נחזק את הטובות שלנו ונתמכר יותר לטובות. זה פחות רלוונטי פה, כי פה מדובר על להשתחרר משלושתן, אבל יש לנו... אנחנו כן הולדים עם קרמה ועם גונות מסוימות, אבל זה יותר דינמי. יש צמתים, כאילו זה פחות חשוב פה, כי פה זה השחרור, זה בכלל לצאת מהכביש ולעוף לחלל, אבל כן, בתוך הכביש אני כן רואה שיש לנו איזה ברירה לאן אנחנו נוסעים. כן, הנה, אדם יכול לקרוא בהגבת גיטה ולהסתכל על הגונות, זה צומת, בהחלט צומת, צומת שמוביל לשחרור, בהחלט, מה שאנחנו עושים עכשיו, ככה גיטה תופס את זה כצומת שמוביל לשחרור, מבחינה הזאת היא בהחלט כן. בהחלט כן. טוב, עכשיו, בוא נמשיך לקרוא. עכשיו, ארג'ונה שואל, בשאלה מתבקשת, הוא אומר ככה, אוהלי, אלו אותות יימצאו באדם הנעלה מהגונות? שאלה מתבקשת, דיברת על מי שמתעלה על הגונות, הנה רון שאלת, ארג'ונה שואל, איך אותו אדם נראה? איך ינהג? איך ינסה מעבר להן? איך האדם הזה נראה? השאלה הזאת היא גם דומה לשאלה שנתקלנו בה ב-254, שארג'ונה שואל שאלה דומה. האל מבורך אמר, האיש אשר אינו נדחה מן ההערה,
מהפעילות ומן האשליה באופיין, ואינו משתוקק להן בילמן. כלומר, שוויון נפש. האיש אשר יושב ואינו מעורב, אינו מוטרד מהגונות, בחושבו אלו הן אך הגונות אשר פועלות. מקסים, מקסים, זה דבר שחוזר. אותה חוויה שאדם פועל בעולם, מסתכל על הגונות וחושב, זה לא אני, זה הגונות. לדעתי זה משהו נפלא, משהו עמוק מאוד. להיות בעולם, לפעול בעולם, לתת לגונות לפעול ולהתבונן בהן ולומר, אלו הן אך הגונות אשר פועלות. וכך ניצב לו איתן, שווה נפש, בשמחה ובצער, יציב בתוך עצמו, שווה נפש לחומר, לאבן ולזהב, שווה נפש לנעים ולאשר אינו נעים. איתן הוא שווה נפש לשבח ולגנאי, שווה נפש לכבוד ולקלון, שווה נפש לידידים ולאויבים, המתנזר מכל יוזמה, עליו נאמר כי הוא נעלה מהגונות. אז תראו זה תיאור יפה, להיות בתוך הגונות ולהיות שווה נפש, זה האידיאל היוגי, להיות שווה נפש. זה לא קל להסתכל על הגונות ולהגיד אלו הן אך הגונות שפועלות. אני אישית מצליח בזה קצת, נגיד עכשיו שלומדים, אבל ברגע שאני יוצא ואני שקוע בחיים שלי, אני לא קשה לי מאוד לשמור את החוויה הזאת, כל מיני דברים, אני פה ושם, קשה לי להסתכל, להתבונן, זה רק אולי בהבזקים קטנים. שווה נפש לחומר, לאבן ולזהב. כאילו, קל לקרוא את זה, אבל מישהו מאיתנו באמת יכול להיות שווה נפש לחומר, לאבן ולזהב? אני לא יודע, אני קראתי שהביטקוין ירד מ-70,000 דולר ל-25,000 דולר. אני לא משקיע בזה, אבל מישהו שמשקיע בזה, וירדו לו מ-70,000 דולר ל-25, יכול להיות שווה נפש, כאילו, זה קשה לרוב האנשים. איתמר, המילה שווה נפש, כפי שאני זוכר משהו מקום שזה בסנסקריט, זה ראייה רחבה, זה לא, זה תרגום שהוא לא מבטא בדיוק את המשמעות המקורית, ואם זה אם התרגום עכשיו מקביל אותנו, אז אנחנו לא יכולים לראות את זה נכון. זאת אומרת, אם זה באמת סמטווה, בדרך כלל זה סמטווה ביטוי, סמטווה, אפשר להסתכל, אבל בוא נדבר על המהות, לא, מה המהות של שוויון הנפש, לא משנה לי באיזה מונח בדיוק, אבל מה המהות של שוויון הנפש? אני חושבת שאפשר להסתכל על שוויון הנפש כתנועה, החל משוויון נפש שהוא אדישות, שזה שוויון נפש מאוד תמאסי, כן, ודרך שוויון נפש מאוד רג'סי, שאני מתאמץ להיות שווה נפש, לשוויון נפש שהוא סטווי, שיש בו שוב את היכולת הרפלקסיבית הזאת, לראות את התנועה בנפש לעבר הצוויתה, העקיצה, והיכולת שם לעשות תהליך, כדי לעדן את הנפש בתוך עולם הגונות. התנועה הזאת, אני חושבת, יש בה איזושהי קריאת כיוון שכל הזמן אומרת לנו, כמה שתעדן, בסוף יש איזושהי קפיצה קוונטית, ולא הכל הוא בתוך המטריאליזם שאנחנו רק מעדנים חומר, אלא יש איזושהי קפיצה קוונטית למשהו שהוא החומר. מה זאת אומרת קפיצה קוונטית? לזה שכמה שעידנתי את הנפש ועידנתי את הנפש, עדיין זו נפש, ונפש היא בתוך עולם הגונות. כן. בעצם הוא אומר שיש איזשהו מין מעבר בין עולם הנפש הכי מעודן למשהו שהוא מציב בתור מרכיב במשוואה, שאנחנו נדע אותו רק כשנהיה בו. אוקיי, אז תודה על הדברים האלה, מקבל. כן, זה עמדה עמוקה,
עמדה יוגית עמוקה מאוד של שוויון נפש, אדם שפועל בעולם, מסתכל על הגונות, מתבונן בגונות, רואה איך הגונות פועלות, ובתוך זה ניצב לו איתן שווה נפש בשמחה ובצער, יציב, היציבות היוגית הזאת היא קוטה סטה, כמו אדם שנמצא בפסגת הר, זה ביטוי מתוך הפרק השני של הגיטה, שווה נפש לחומר, לאבן, לזהב, לנעים, לא נעים, לידידים ולאויבים, ומתנזר מכל יוזמה, גם מעניין, מה זה, לא להיות רג'ס, מתנזר מכל יוזמה. עליו נאמר כי הוא נעלה מהגונות. ואז מגיע סיכום, סיכום הפרק, ועכשיו אנחנו מגיעים או חוזרים לרעיון של הבקטי, הנה חזרנו לרעיון, והאיש אשר משרתני בנאמנות, ללא פנייה, בכוח בקטי יוגה, מסירות, ממצ'יו ויאביצ'רנה, בקטי יוגה נעשה בתה, סגונן סמטית יאיתן, בלמה בויה יקלפתה, שזה הסנסקריט של הפסוק הזה, שמי שמתרגל בקטי יוגה, מאם צ'יו ויאביצ'רנה, פונה אליי, אומר האל קרישנה, בבקטי, הוא מתעלה מהגונות ומגיע למישור הברמן. ואז אני המושב, הבסיס לברמן, ברמנו היא ברטישתא אהם, בן על מוות, אשר אינו נכחד, הדרמה נצחית ואושר שלם. אז זה באמת תפנית מעניינת בסוף הפרק, אחרי שדיברנו על הגונות, אז שני הפסוקים האחרונים מכוונים את הטקסט לכיוון של הבקטי יוגה, לכיוון של המסירות, וזה הדרך, אומר האל, להתעלות על הגונות. אז בעצם, מה המסר? המסר היה לאורך כל הפרק לראות את הגונות, לפתח אותו, אותה ראייה, אותה דרשנה, אבל בסוף יש פה תפנית שמכוון את הקורא לעבר הבקטי, והאל אומר, כן, בקטי, בעזרת בקטי, אתה תוכל להשתחרר מהגונות ולטפס, לעלות למישור הברמן. והוא אומר, אני האל, אני הבסיס לברמן, אני הבסיס שעליו הברמן נשען, או עליו הברמן מתקיים. כן, זהו. אז זה הסיום קצת מפתיע, או לא מפתיע, כי זה ברוך הבאגבד גיטה של הפרק. מה ההבדל בין הברהמן לאל? בוא נפתח את הסנסקריט, שעד גם קודם ירד על הסנסקריט, אז בוא נפתח ונסתכל על הסנסקריט. הוויה, על ההוויה בתחילת ממש הפרק. מה זה ההוויה, כן, בסנסקריט? בוא נלך... פסוק שתיים. בוא נלך ל... פסוק. הנה 14:2, אתם רואים לראות על המסך. אידם גיענם נופש ותיה, מאמה סדרמיאם אגתאה, סרגי פי נופה ג'א ינתה, פוליינה יתנתיתה. אידם תגיענם, גיענם זה ידיעה, knowledge, ופש ותיה, מי ש... לוקח מחסה בידיעה הזאת, סד הרמיאם, אותו דרמה, בעצם המילה היא דרמה, פה התרגום הוא הטבע שלי, בסנסקריט זה הדרמה שלי, למרות שדרמה זה גם טבע, אגתה, משיג, סלגי אפי, בבריאה, נאו פג'ה ינטה, נולדים, פרליה, וגם בהכחדה, בחורבן, לא מוטרדים. אז רגע, אז מה רצת לשאול? איזה מילה? המילה הוויה, זה כאילו מילת מפתח ממש. תורגם לעברית הוויה, איזה מילה בסנסקריט אתה מזהה אותה? סדרמיאם. זה סדרמיאם. הדרמה שלי, המילה היא דרמה, סדרמיאם, זה המילה הזאת. המילה הזאת, בוא נסתכל על זה שוב.
הדרמה, הוויה דרמה. זה לא, זה לא בהבה, זה, כן, זה זה הביטוי. אז הדרך שלו, כאילו, אם אני... דרמה זה הרבה דברים. דרמה זה גם, זה גם הוויה, זה גם תמצית, זה גם אסנס של התמצית של הדבר. הדרמה של המים להיות מתוקים, הדרמה של האש להיות חמה, זה גם נאמר, זה לא רק דרמה במובן המוסרי, חברתי, להיות ברמצ'רי, גריאסטה ונפרסטה בסניאס, או להיות ברמן שטרי ויישר שודרה, זה לא רק אלה, אלא זה גם דרמה במובן של תמצית. כאמור, הדרמה של המים להיות נוזלים ומתוקים, הדרמה של השמש לזרוח ולהיות חמה ולהאיר, זה גם חלק מהמשמעות של מושג דרמה. אבל זה המילה, המילה היא, התשובה לשאלה, המילה היא דהרמה, סא דהרמיאם. ממה סא דהרמיאם, הוא משיג את סא דהרמיאם, את הטבע שלי, אגב, זה לא דהרמה, זה דהרמיה, זה ההפשטה. יש לו את הסאפיקס, יא זה דהרמיה, דהרמיות. כלומר, לא דהרמה, אלא דהרמיות, הוא משיג דהרמיות כשלי. אז הנה קצת דיון סנסקריטי. אני רוצה להעיר שהגונות הן באיזשהו מקום קצת משחררות מאחריות, כי זה סוג של כוחות שהם מעבר לאדם שפועלים בתוכו. אבל החיסרון שלהם הוא גם, הוא שמאפשר את היתרון שלהם, שזה היציאה החוצה מהעצמי. זאת אומרת, מה שקראת לזה השלב הרביעי, כאילו מעבר לגונות. כן. זה נכון שזה משחרר מהחיות מבחינה מסוימת, כי אני מבין איך אני כבול בידי טבעי. וגם שאני... אני חושבת שזה, סליחה, שזה הכל צפוי. הגונות זה הכל צפוי. ואז הרשות נתונה. והמתח הזה בין הכל צפוי והרשות נתונה. אנחנו נגיע יותר מאוחר, בהמשך הדיון הגונות, לפרטים יותר קיומיים. ואולי אחד השיאים זה האוכל. איך האוכל מייצג את הגונות שלנו. עכשיו, אני מניח שאתם חוויתם, ואני בטח חוויתי, כמה קשה לשנות הרגלי אכילה. אני רוצה לשנות הרגלי אכילה, לרד במשקל, דברים כאלה, אני רוצה, זה קשה. אני כבול על ידי הגונות, אני יכול קצת ואני מתאמץ, אבל זה, אני לא יכול בבת אחת לשנות, קשה לי מאוד, זה מטלטל אותי, את אישיותי, אני כבול בתוך הגונות. הגונות האלה, כמו שאמרת ליזה, הן מחזיקות לי בתוך איזשהו מסלול שאני יכול לעשות שינויים במאמצים גדולים, אבל לא משהו שאני יכול לצאת בנו בצורה מיידית וחופשית. אני לא יכול לעשות 180 מעלות שינוי. אני חושב שדיברתי לפני כמה ימים עם, לדעתי זה היה מישהי שדיברה על, על, על ניסיון להיות טבעונית, ואמרה שזה טלטל אותה פתאום ממש פיזית. יש איזה, מה שאני מנסה לומר, שאנחנו די כבולים לתוך הגונות, וקשה לנו לעשות שינוי, שינוי חד ועמוק, ולכן מה שאמרת ליזה, יש פה היבט מסוים של הסרת אחריות. אני לא יכול, אני לא יכול לעשות שינוי מהיר. יש פה גם משהו אחר שהוא מעניין, שדעתי הגונות, ברגע שרואים אותם, תן לי זה תשובה, מי אני ומה אני. הרי הפוסט-מודרניות מביאה את האדם לבלבול תחת שפע אפשרויות, כאילו הכל אפשר. ואז אני מסתכל על עצמי בראי, בראי המטאפיזי, לא בראי פיזי, רואה מה הגונות שלי, ואומר, זה מה שאני יכול לעשות, זה מה שהגונות שלי יודעות לעשות. זה לטוב ולרע, זה המקום שהחיים שלי מובילים אותי. אדם אחר יכול לפעול בצורה שונה, אני לא יכול. זה הגונות שלי, ככה הן פועלות, ככה הן מוגדרות, וזה מה ש... זה התמהיל שעוטף אותי, שמכסה אותי. אבל איתמר, אנחנו גם יכולים להגיד שהאופן שאנחנו מדברים על הגונות, זה גם מאופיין על ידי הגונות. האמירה כזה אני, זה אמירה. אני לא חושב שאנחנו, אני חושב שהדיון הזה הוא דיון חוץ גונאי.
כאילו כל ההיגיון של, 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 של הפרק הזה, שהאל אומר, בואו נסתכל לגול מבחוץ, הוא לא דיון גונאי, אנחנו לא בתוך הגונות, זה דיון שכמו שאמרה לי, זה המקום הרביעי, זה לא תאמה, זה לא רג'ה, זה לא סטפה, זה עמדה רביעית, זה ההיגיון של הפרק. הפרק אומר, בואו נסתכל, זה כמו שהולכים למוסך, הולכים למוסך ומסתכלים על הרכב, לא נוסעים בו, מעבירים מהלכים, ימין השמאל ולוחצים על הזה, אלא מסתכלים, עכשיו מתבוננים, זה טוב, זה לא טוב, מסתכלים עליו, איך הוא עובד, בוחנים אותו, מראים אותו על ה... אבל מה שאני אומרת, שאיכות המבט, גם יכולה להיות דרך הפילטר של הגונות. האיכות של המבט המתבונן, יכולה להיות דרך הפילטר של הגונות, ואנחנו כל הזמן רוצים לעדן את המבט, שיהיה יותר סטווי. תראי, זה נכון מה שאת אומרת, זה נכון, שצריך מידה רבה של סטווה, כדי להתבונן בגונות. כלומר, אדם שהוא תמסי, לא יישב פה איתנו לקרוא בגיטה. פשוט ככה, זה לא יעבוד. לאותו אדם לא יהיה את היכולת. וגם אדם שהוא רג'סי, ימהר, יגיד, מה, אין לי זמן לדבר הזה, זה לא... אז צריך פה מידה רבה של סטווה, כדי בכלל להיות מסוגל לשבת ולקרוא ולהסתכל להגיע למקום הרביעי. עכשיו את יכולה לשאול מה ההבדל בין הסטווה לבין המצב שמעבר לגונות. היא שאלה לגיטימית, מה ההבדל? איפה עובר הגבול? והגבול הוא מאוד סמוי, כי מאוד קרובים, מאוד קרובים. העמדה של הסטווה היא קרובה לעמדה שמעבר. אני מניח שבעמדה של הסטווה אין התבוננות בסטווה עצמה, זה דורש את העמדה שמעבר, בסטווה נמשכים חזרה פנימה, אבל באמת עם מקום שהוא קרוב, עם מקום שהוא באמת קרוב, הגבול ביניהם הוא דק, ואני מסכים שצריך סטווה בשביל לשבת ולקרוא על הטקסטים האלה שאיך מתבונים בגונות. אדם שאין לו סטווה, הוא, היא, לא יוכלו לשבת ולקרוא, לא לשבת את הנושאים האלה. אהרון, אתה רוצה להגיד משהו שם? היד ימיד. אני קצת מתפלא על השיח שאני שומע. יש לי תחושה שאנחנו מפספסים את האמירה הרדיקלית של שני הפרקים האחרונים. שמעתי פה ניסוחים על אחריות, איזה אחריות יש לנו פה, אבל אני, מה שאני שומע מהגיטה בהקשר הזה, זה הטבע, שלוש הגונות, עושות הכל. אני אפילו לא יכול להגיד על עצמי, כרגע אני מדבר. לא, הטבע מדבר. כלומר, יש פה הבחנה מאוד מאוד חדה בין אני, צריך להגדיר אולי מה זה, להבין מה זה, ובין כל היתר שזה הטבע. כך אני קורא ושומע את הדברים שאני קורא שוב ושוב בפרקים הללו. אני לא לגמרי מבין את הביקורת, אני חושב שאנחנו מנסים להציג את זה, שמצד אחד אנחנו כמו במשל האופנישד, מנהקת האופנישד, אנחנו נמצאים בתוך המרכבה, והמרכבה הזאת היא מובלת על ידי סוסים ונפש וכל האופרציה הזאת, אבל יש לנו איזושהי יכולת להתבונן במרכבה, וגם יש לנו איזושהי יכולת להתעורר ולהוביל אותה למחוז חפצנו. לא. לא. למה לא? כי להוביל אותה זה כמו להוביל את הגנגס. הנהר הגדול של הגונות אפשר להתבונן בו, אבל להוביל אותו? קצת כן, זה הקאט האופנישד, ואנחנו בתוך, דיברנו על הקאט האופנישד, גם הרעיון של הפרמטמה מהפרק ה-13 זה הקאט האופנישד, והקאט האופנישד מדבר על המשל המרכבה המפורסם, ויש פה שני מצבים, מצב אחד זה בו המצב שבו הנוסע הוא פסיבי, נגרר, והסוסים, כלומר החושים משתוללים וסוחבים אותו, או הגונות, ויש מצב שבו הוא מתעורר, ואז הוא בהדרגה, או לא בהדרגה, מצליח להשליט את רצונו על הרכב. הוא אומר לרכב, תתחיל להסיע את המרכבה בכיוון הנכון. עדיין הוא בתוך המרכבה, עדיין הוא מותנה במרכבה.
עדיין המרכבה מגדירה את מה שהוא יכול, מה שהוא לא יכול, מהירות, יכולת, אבל אנחנו יודעים אנחנו יודעים היטב שאותו אחד, יש לנו פה תיאור בפרק 14, איך נראה אותו אחד שהוא מעבר לגונות. בוודאי שאין לו את הרצון לכוון את הטבע. זה לשים את עצמנו, לשים את עצמנו בעמדה של אלוהות, האגו הכי מפותח והכי גדול שיכול להיות. אנחנו, אני לא קורא, אני קורא את זה שקריאה שלי, שאנחנו מבינים את האופרציה, איך הגונות עובדות, ואז תוך כדי ההתבוננות בגונות, אני מתחיל לכוון את הדבר הזה, שנקרא גוף נפש, האיתמר הזה, הפירוש שמעורבב בפרקריטי, אני מתחיל לכוון את האורגניזם הזה. איזה אני הזה? בשביל מה לך לכוון את החיים של איתמר, נניח, או של אהרון, כאשר הטבע עושה את זה טוב מאוד? לא, בשביל להשתחרר, אני לא דאויסט. אם הייתי דאויסט, הייתי רק בתוך הטבע. אבל אני לא דאויסט, אני קרוב לדאויזם מזה שאני מסתכל לטבע, אבל אני מכוון אותו לעבר מטרת השחרור, זה הנקודה פה. אני רוצה להשתחרר מהסמסרה, אני מבין את הטבע ואני רוצה להשתחרר מהסמסרה. אנחנו מתקרבים פה לפילוסופיה סינית, מבחינה הזאת. זה מעניין אתכם הנושא של פילוסופיה סינית? אתם רוצים, יש לי איזה פרק, אני יכול לשים אותו על האתר אם זה מעניין מישהו. כן. על בגבד גיטה ומחשבה סינית. סלב זה, אנחנו קיבלנו מתנה עצומה בהפניה שלך לאתר, שמראה את הפרשנויות השונות של בגבד גיטה בהתאם לפילוסופים השונים. כן. כי בעצם פה, בקבוצה הזאת, אנחנו לומדים דגם מסוים של הגיטה, שהוא לגמרי לגיטימי. כן. אבל יש גם תפיסות נוספות ש... כמובן, אני מכיר את זה ואומר את זה כל הזמן, והלוואי שהייתי יכול לפחות לדעת כל פסוק, להיכנס לעומקו ולדבר על גם מה אומר שנקרה, וגם מה אומר מדווה, וגם מה אומר רמנוג'ה, ומה אומר וישבנת, ומה אומר שרידה, ומה אומר אבינבה גופטה, ומה אומר פרופדה, אני ממש, אני רואה איך החיים שלי עוברים, ואני לא מצליח להגיע לכל הדברים, אלא לוואי שאתה יכול לשבת ולקרוא כל פסוק, ולעבור רק על הפרשנויות, לעשות קורס שלם, קורס במקום פרק בשיעור, לעשות פסוק בשיעור, כל שיעור פסוק, ולקרוא מה אומרים הפרשנים השונים, כאילו זה, יש פה המון שומרים. אני לא יודע, אני צריך לחשוב, כמובן נסיים את הקורס במסגרת הזאת, ונראה מי ומה, אבל כן, שמו, זה ים עמוק, זה ים גדול ועמוק, אין בכלל ספק. נראה לי שאנחנו... רציתי לענות שנייה על הקטע הזה של הגונות שאנחנו מובלים. הרחב, רכב, או מי שיושב בעגלה שם ולא שולט בגונות, זה מי שאין לו ידע רוחני. כל הרעיון זה התפתחות רוחנית, בגלל זה אנחנו קוראים את הגיטה, כלומר, ההתפתחות הרוחנית בעצם נותנת לנו חופש למי זה אנחנו, זה הנשמה בעצם, זה לא הגונות, ואז לנשמה יש יותר חופש ביטוי. אבל השאלה, האם ברגע שיש לנו, לך, לי, לא משנה למי, ידיעה, האם נוכל לשנות הגונות? מה זה לשנות? אם אנחנו בוחרים דרך רוחנית מסוימת, ואנחנו מרגילים את עצמנו, גונות זה מאוד עניין של הרגל גם, דיברנו על זה, אם אנחנו... רגילים לאכול דברים שתכף נגיע לזה, דברים שמורידים לנו את התודעה, אנחנו יכולים לאט לאט להתרגל ליהנות מדברים אחרים שמשאירים לנו תודעה צלולה. זה השינוי הדרגתי שאני מסכים שהוא קיים. כן, אז אנחנו לא לגמרי מובלים, יש לנו איזושהי החלטה, וכמה שאנחנו לומדים יותר ידע רוחני, יש לנו יותר החלטה שם. אני מסכים, חופש בחירה מוגבל, אבל הוא קיים. זה לא חופש כן. בחירה אינסופי, זה לא תפיסה בערבית שאני חופשי לבחור ימינה ושמאלה, אבל זה כן חופש בחירה מסוים שמתבסס בין השאר על אותה ראייה שבה אני רואה את הגונות, רואה איך הן פועלות, ובתוך זה
אני עושה שינויים, והפרק קרה... אנחנו פתאום ללחף באוויר, אנחנו בכל זאת בתוך הקרמה שלנו, אנחנו כן יכולים לשנות בבחירות, בצמתים מסוימים, לשנות טעם, לשנות... יש בחירה בכלל, נראות להתמכרויות יותר טובות. השחרור הוא לא השינוי של ההתמכרויות, אבל זה כן עדיין אנחנו, יש לנו את הבחירה. ואני רוצה להזכיר את סיום הפרק, שבסיום הפרק האל אומר, בקתי, הוא אומר, ואתם רוצים להשתחרר מהגונות, הכי פשוט, הוא אומר, בקתי, מי שהתמסר לי, להשתחרר מהגונות. אז אחרי כל הדיון בגונות, מגיע האמירה של האל שהוא אומר, בקתי, התמסרו לי, והכי פשוט. יש, יש, יש כאן נוסף שהוא בהחלט קשור לבקתי, כי שהוא מזכיר אותו גם בהתחלה. זאת אומרת, יש יותר מאשר אתה מתבונן בגונות, יש לך מין אידיאל שאתה שואף אליו. אם יש לך אהבה, פאשן כזה, שאתה רוצה להיות גם אלוהי, גם מישהו שהוא לא רק כבול בתוך הגונות, אלא מישהו שהוא מחכה כאילו את הטבע האלוהי הזה שדיבר עליו בהתחלה, אז הבקתי היא הדרך להיות כמוהו. ואם אתה בשאיפה כזאת, בבקתי כזה, מין כוחות אחרות, מין משהו, ראייה אחרת, מין התנהגות אחרת, מין מצב תודעה שונה אחר, שהוא לא האדם שכבול בתוך הגונות. זה מתחיל להנחות אותך, אתה כבר בדרגה אחרת, וזה כבר שחרור. אני מסכים בהחלט, ואולי אני אשאל את השאלה, האם הפרק הזה הוסיף לנו משהו? נגיד הפרק הזה לא היה כתוב בהגבת גיטה, לא היה את הנושא הזה, היו אומרים לנו בקתי, האם הפרק הזה חשוב, או שאינו יכולים לסדר בלי זה? הייתה בהגבת גיטה בלי תיאור של הגונות, והיה נאמר לנו פשוט בקתי, האם היינו צריכים את הפרק הזה? או שפשוט אולי הפרק הזה מיותר, ובסך הכל המסקנה שלו, שני הפסוקים האחרונים, זה סוגר הכל. בהחלט חשוב. לדעתי הוא מאוד חשוב. אם היינו שרועים בעליון ושרועים בבקתי, באמת לא היינו צריכים את הפרק הזה, אבל בשביל בני התמותה שזה אנחנו, בינתיים כן. אני חושב שהפרק הזה נותן מה שנקרא גיאנה, ידיעה שהיא מאוד מאוד חשובה ותומכת בבקתי. כמו שאתה אומר, אם היינו אי שם למעלה, שקועים בבקתי, ספונטני, לא היינו צריכים את זה, מזווית הראייה של הבקתי. היינו שקועים באהבה טהורה לאל, לא יודע מה, גופיות, ולא היינו צריכים את זה. אבל לבני התמותה, כמו שהיוגה נותנת סולם לשחרור, ככה גם הידיעה, הגיאנה, זה גיאנה, הידיעה, היא נותנת לנו בסיס סכולסטי, אינטלקטואלי, הגותי, קוגניטיבי, לשחרור. אני חושב לנו לעצור כאן, אנחנו כבר נקראים לחג השבועות, חג מתן תורה, שיהיה לכולם חג שבועות שמח, ואנחנו נמשיך אחרי שבועות, נמשיך לפרק 15, שזה אחד הפרקים הכי יפים בגיטה, פרק שבעצם נותן את כל הגיטה בשישה פסוקים, הייתי אומר. שישה פסוקים ראשונים, כל הגיטה בשישה פסוקים, אבל אנחנו נגיע לשם. אז שיהיה שבת שלום, שיהיה חג שבועות שמח, ואנחנו ניפגש לנו בהמשך. אז תודה לכולם. תודה רבה.